אני לוקחת צד אחד של השיער, אני אוספת אותו. צד שני של השיער, אני אוספת אותו. אני מחזיקה את השיער למעלה עם היד של הגומייה. אני מעלה שיער מאחור, צד אחד וצד שני. אני לוקחת את היד, מושכת את הגומייה שלי ומסובבת אותה. ואז אני לוקחת את היד השנייה ומסובבת את הגומייה. ויש לי קוקו! יפה. אין לי כבל, אין לי כבל. יש כבל פה. יש. אין לזה סרטון, נראה לי תלכי עד הסוף. או שתעשי סרטון לפני תאריך. למעלה. עוד, לפי שם אולי, שם זה גם תאריך.